המשפטית, ההיסטוריה של התביעה המשפטית, אני גם עסקתי בו בהקשרים אקטואליים, ויש לי עמדה ידועה בנושא, לפחות ידועה לחלק מהאנשים, אבל אני פה, אין לי אג'נדה כרגע במחקר ההיסטורי לגבי התביעה המשפטית, אלא לנסות להתחקות אחר המקורות שלה, לנסות להבין יותר טוב את המוסד הזה, וזה בעצם היסטוריה מוסדית של התביעה המשטרתית, ואני אתחיל קצת להסביר על התביעה המשטרתית, או אפילו יותר נכון, התביעה הכללית בישראל ועל המבנה שלה, כי בלי זה קצת קשה להבין על מה אני הולך לדבר. התביעה הפלילית בישראל, בכלל מערך הייצוג של המדינה בבתי המשפט, הוא מאוד מבוזר. אנחנו כותבים על הפרקליטות בדרך כלל, אבל בעצם יש 5,000 עורכי דין וכל מיני גופים שונים ומשונים שעוסקים בייצוג של המדינה בבתי המשפט, אז אנחנו מכירים את הפרקליטות, אבל יש גם בעצם את רוב התיקים הפליליים, 90% מהתיקים הפליליים בישראל כיום, וזה הרבה זמן כבר קורה, 90% מהתיקים הפליליים מנוהלים על ידי אגף התביעות של המשטרה, חטיבת התביעות של המשטרה, מה שהיה קוראי פעם תביעה משטרתית. עד סוף המשך יש לנו מיקרופון גם, ו... הפקת לקחים. לא יודעת, בואו תגידו, תבקשו משהו, אולי נצליח כאילו לחלט את זה מגן מצבי. זה אמריקניזציה, זה מה הראשון. זה אמריקני. טוב, אה? אוקיי. בדיוק בזמן, כי בדיוק הגעתי לקטע של ה... שבו יש לי תרשים מגניב. אתה רואה, ועכשיו הרגזת אותו. טוב. טוב, אז יש לי תרשים מגניב, שבדיוק אומר מה שרציתי להגיד, שזה יש הרבה עורכי דין, לא רק לתביעה המשטרתית, גם עורכי דין פרטיים שעובדים בכל מיני משרדי ממשלה, רשויות מקומיות, הקשרים של תכנון ובנייה. יש גם כמובן עורכי דין פרטיים שמקבלים בעצם באוטסורסינג את האפשרות להגיש תיקים פליליים, כתבי אישום. עכשיו, זה הולך נגד בעצם איזשהו אתוס שיש כבר הרבה מאוד שנים בפרקליטות, ובכלל, אם אנחנו קוראים נגיד את דוח ועדת שמגר או דוח פרקליטות ב-2000, ויש את הציטוט הידוע הזה, פרקליטות המדינה היא אחת, מאוחדת וכלל ארצית, וגם כל הזמן מדגישים כל הזמן את שיקול הדעת הרחב שיש לתפקיד ולתובע, ומדברים על התפקיד המעין שיפוטי, מילים בומבסטיות שמדברות על זה שהוא לא סתם איזשהו פונקציונר שמגיש כתבי אישום בצורה תעשייתית, אלא צריך לתת איזשהו שיקול דעת רחב ולחשוב באמת אם יש ראיות ויש אינטרס ציבורי וכו'. שזה קצת לא מסתדר עם זה שהמשטרה היא גם הזאת שמגישה את ה-90% מהתיקים הפליליים בישראל. אז יש פה איזושהי אנומליה, ובעצם מה שאני הולך לדבר היום זה על המהלך בשנת 48 שגרם לזה שתהיה את האנומליה הזאת. המהלך הוא בגדול פוליטי, או פוליטיקה בין-משרדית. בעצם משרד המשטרה רצה לשמר את התביעה המשטרתית המנדטורית שהייתה קיימת בתקופת המנדט. רצה כחלק ממאבק לנסות לשמור על כל הסמכויות של משרד המשטרה, שהיה בהתקפה בעצם של רלוונטיות, הייתה טענה שבכלל רצה קצת במשרד המשטרה. אפשר שיהיה את זה רק במשרד הפנים, לא צריך זה, ואז ככל שיש יותר סמכויות, ברור שיש יותר צורך במשרד המשטרה. במשרד המשפטים, לעומת זאת, מתוך תפיסה, נקרא לה, קונטיננטלית, גרמנית, אמר, צריך תביעה כללית אחת, מונוליטית, היררכית, ואין שום צורך, ולא צריך שיהיה תביעה משטרתית, וכמובן ההסדר הוא הסדר מפאיניקי קלאסי, בינתיים הסדר ביניים, היו שתי מערכות תביעה, והסדר ביניים הזה נשאר. אין לי המון זמן, אני רוצה גם להשאיר זמן להערות. אי, זה לא מפאי, זה מה שישראל שאתה רצה, זה מה שהוא קיבל. אני אסביר למה זה הסדר מפאי, אבל עוד מעט. אז אני אעשה את זה בצורה מאוד ראשי פרקים, אני אקרא את זה ככה. זה בגדול, אני רציתי לדבר קצת על תיאוריות של איך ואיך, והתיאוריות השוואתיות, איך מדברים על
בכלל מבנה של תביעה פלילית. אנחנו מדברים בדרך כלל, מריאל דמאסקה דיבר על הבדל בין, מערכת שיטות משפט אדברסריות או אנגלו-אמריקאיות לבין שיטות קונטיננטליות, שהראשונות מקדשות יותר את ההליך ההוגן ואת השגת תוצאה צודקת בכל הליך והליך, נותנות שיקול דעת רחב לתובע, נותנות עצמאות גדולה מאוד לתובע. לעומת זאת שיטות קונטיננטליות בדרך כלל מקדשות יותר את הסדר החברתי, יש מערכות הרבה יותר היררכיות, שיקול דעת צר, לצורך העניין אם יש ראיות, צריך להגיש כתב אישום, בשיטת המשפט שלנו גם אם יש ראיות זה עדיין אומר שחייבים להגיש כתב אישום, לתובע יש שיקול דעת. זה בגדול החלוקה, נגיד, הסכמטית. החלוקה הסכמטית הזאת היא לא כל כך מתיישבת קצת עם אנגליה באופן מפתיע, כי באנגליה, לפחות עד שנות ה-80 של המאה ה-20, לא הייתה הפרדה ברורה בעצם בין הגוף התובע לגוף החוקר, ובעצם הייתה גוף שהגיש את רוב התביעות הפליליות באנגליה עד, שוב, עד לפני כמה עשורים, הייתה המשטרה. ואני לא אכנס לעומק למה זה קרה, אבל זה קשור בעצם לחלק ממה שפוקו דיבר על, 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 על המנגנוני השליטה של המדינה המתועסת, זה שייך לשם. העלייה של, זה קורה באותו זמן שעולים בתי הכלא, זה שייך לאותו מנגנון שליטה. אז אנחנו רואים פה איזושהי מבנה מורכב, ופה שייך לתביעה המשטרתית בעצם היא העתק של מה שקורה, אבל העתק קולוניאליסטי, כמו הרבה דברים במנדט. ופה אני אדלג מהר. אנחנו מצד אחד תובעי הכתר, זה בעצם מה שמקביל לפרקליטות היום, יחסית מעט חבר'ה. התביעה המשטרתית, פחות או יותר אותם חבר'ה. חשוב להבין, פה אני מדבר, שלא רק מדובר פה לא רק בתיקים קטנים, בתי משפט שלום, מדובר פה גם בתיקים גדולים, וזה הלך וגדל תוך כדי תקופת המנדט, ואני לא אכנס פה בדיוק לתהליכים, אבל בסוף תקופת המנדט זה היה כבר כמעט 90% מהתיקים הפליליים בבתי המשפט המחוזיים נועלו על ידי התביעה המשטרתית לתובעי המשטרה. ואני בכל זאת אגיד על זה מילה, אחד מתובעי המשטרה היה שר המשטרה הראשון, בכור שלום שטרית. הוא היה, רק כשעשו את הרפורמות הראשונות, הוא היה אחד מהארבעת התובעים המשטרתיים, השלושה האחרים היו ערבים, שנתפסו על ידי השלטונות הבריטים כבעלי כשירות רבה מספיק כדי לנהל תיקים בבתי המשפט המחוזיים. Keep that in mind, ועל זה אני אדלג. טוב. אנחנו מגיעים אז לשנת 48. מה? הוא רוצה ככה. קצת? לא רוצים לראות מה כתוב. לראות מה כתוב, ואני אראה לך מה כתוב. טוב, במילה היו מאפיינים קולוניאליסטיים, מתחים בין ערבים, יהודים, בריטים, וגם חלק מזה קשור כמובן לשפה שבה התנהלו הדיונים, שופטים בריטים שאהבו בריטים, שופטים ערבים ויהודים, שהעדיפו שערבים ויהודים ידברו בפניהם כי לא רצו לדבר באנגלית. וגם ביקורת שהייתה כבר בתקופת המנדט על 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 התובעים של התובעים המשטרתיים והתפיסה שלהם כקבלני כתבי אישום ולא כאלה שמפעילים שיקול דעת. אבל אנחנו מגיעים לוועדת המצב שאחד ב-47 בעצם מתחילה בתחילת 48 מתחילה לדון במבנה המשטרה, מבנה התביעה המשטרתית, מבנה התביעה. ובעצם כשמתכננים את את המשטרה, סחרוב מגיע לפני הוועדה הרלוונטית, לימים מפכ"ל המשטרה הראשון יחזקאל סער, והוא אומר, ובעצם בכל התכנונים התביעה המשטרתית ממשיכה להתקיים, זה היה מובן מאליו לחלוטין, והדבר הזה מתקבל בוועדה הרלוונטית בראשות בן גוריון. ואנחנו רואים שיש גם תמונת ראי גם בתכנון של במועצה המשפטית, גם בתכנון של משרד המשפטים בהתחלה. זאת אומרת, התכנונים הראשונים שבעצם אחר כך, נסביר עוד מעט למה, אבל נזרקו לפח, היה ברור שגם כן תמשיך להתקיים תביעה משטרתית, המשיכו עורכי דין פרטיים, המשיכו לתבוע תביעות פליליות, כפי שהיה באנגליה וכפי שהיה במנדט.
ובאמת התביעה המשטרתית ממשיכה להתקיים עם הקמת המדינה, למרות קשיי כוח אדם מאוד גדולים, היה ניסיון להמשיך לגייס ולשמר את כוח האדם התביעתי. אבל מאוד מהר מתחילים לראות שיש יחס מאוד ביקורתי של משפטנים כלפי המשטרה, סליחה, של כלפי תובעי המשטרה, והמשטרה רואה את היחס השלילי הזה גם כן בצורה מאוד נעלבת. אין לי זמן, אז אני ארוץ על זה גם מהר. אפילו באיזשהו שלב יחזקאל סער מוציא מכתב לגבי השופט עציוני, זה בלתי אפשרי שהוא ככה מדבר על תובעי המשטרה, ויש כאן סכסוך מאוד גדול. מאחורי הקלעים המפכ"ל גם יוצר איזשהו מסמך על שופטים בעייתיים, לכאורה מבחינתו. טוב. נמשיך. שמש. כן, כן, יש, אני אסייר, אני רץ. אבל זהו, משרד המשפטים בינתיים, פנחס רוזן ממונה להיות שר המשפטים, והוא זורק את התוכניות המוקדמות לפח, הוא מחליט להקים משרד משפטים בצלמו ובדמותו, וכך גם הבכירים של משרד המשפטים, כולם בכיוון הזה, הם מחליטים שיהיה תביעה כללית ריכוזית, ממנה את חיים כהן, שמוציא חוזרים ראשונים, שהכל מאוד מאוד היררכי, הכל מאוד מאוד ברור, כל החלטות בסופו של דבר מתנקזות לפרקליט המדינה, פיקוח של פרקליט המדינה, זורקים לפח את הרעיון שיהיה בכלל איזשהו ייצוג של התביעה על ידי עורכי דין פרטיים. יעקב שמשון שפירא מאשר קו עם העניין הזה, מתנגד לחלוטין לייצוג המדינה על ידי עורכי דין פרטיים, בניגוד לתכנונים המוקדמים של משרד המשפטים בוועדת המצב, ובניגוד כמובן למדיניות בתקופת המנדט. כך גם לגבי ייעוץ משפטי, פה רפרנס, זה כמובן דיון שממשיך עד היום, אנחנו עכשיו מדברים על מי ממנה את היועצים המשפטיים, פה היה פשוט שאלה אם בכלל היועץ המשפטי לממשלה אמור למנות את היועצים המשפטיים, ולמה זה רלוונטי, היועצים משפטיים כמובן גם מפעילים את הכוח הפלילי גם כן בכל מיני משרדים רלוונטיים, אבל הם רוצים שיהיה קו אחיד על ידי היועץ המשפטי לממשלה. ולגבי התביעה המשטרתית, השר פנחס רוזן אומר, אין שום סיבה שיהיה פה תביעה משטרתית, אנחנו רוצים לבטל את זה ולהפוך את כל התביעה הפלילית תחת הפרקליטות. בחור שלום שטרית, בשום פנים ואופן, הזכיר, היה גם תובע משטרתי, היה אחר כך בבית משפט שלום, בעיניו זה מובן מאליו שתהיה תביעה משטרתית, והוא נאבק על הסמכויות של המשטרה. הסדר זמני, מגיעים בסופו של דבר להסדר זמני, סביב דיונים ביניהם, זה לקראת סביב הממשלה, בסופו של דבר מגיעים להסדר בין שר המשפטים לשר המשטרה. למה זה הסדר ולמה זה מפאיניקי? אני מזכיר שטובי משטרתיים פעלו גם בבתי משפט מחוזיים, והיו אפילו הרוב של התיקים בבתי המשפט המחוזיים, פה אנחנו רואים רק פרקליטים יופיעים בבתי משפט מחוזיים, המשטרה מופיעה בבתי משפט שלום, ויש כאן איזשהו עניין של הכוונה, אז יש פה בעצם איזשהו הסדר מפאיניקי שמצמצם את סמכויות התביעה המשטרתית ולוקח חלק לפרקליטות המדינה, אבל עדיין נשמר, זה ההסדר. טוב, זה עוד קצת על ההסדר. והייתה הבנה שזה איזשהו הסדר זמני, עד אשר יגייסו תיקונים בחוק, אנחנו עוד חושבים על זה, יהיה בסופו של דבר איזושהי החלטה סופית. ועדת חוקה גם כתופס את ההסדר הזה כהסדר זמני, רוצה לבטל בעצם את כל העניין הזה, נותן את מנדט למשרד המשפטים להכין הצעת חוק, לנושא החוק שיבטל את התביעה המשטרתית, כל התביעה במדינה תהיה תחת פרקליטות המדינה, ופרקליט המדינה שמרון, האבא של כמובן, כותב הצעת חוק שלא יצא ממנה שום דבר, כנראה, זה פה השערה שלי, כי חיים כהן בשלב הזה כבר יועץ משפטי ממשלה ולא רצה לדחוף את זה, אבל בעצם הצעת חוק שמבטלת את התביעה המשטרתית קובעת מנגנון הרבה יותר היררכי וברור של איך מתנהלים משפטים פליליים, בעצם גם היררכיה בין התביעה לבין המשטרה,
המשטרה כפופה להוראות התביעה הכללית. זה לא מקודם. בסופו של דבר מה שקורה שיש לנו גם עניין פרסונלי בכל שלום שטרית, היה בעבר תובע המשטרתי, אין לו שום, גם עניין של ריקס מפויות, ובסופו של יש פה גם שני שותפים של מפאי, בכל שלום שטרית, בהתחלה מחוץ למפאי, אחר כך בתוך, יחד עם מפאי, לעומת פנחס רוזן, גם שותף קואליציוני, אי אפשר היה להרים את הרפורמה הגדולה, הגיעו לפשרה. יש המשכיות, ורק בקצה המזלג, כל האנשים הרלוונטיים ב-48, פנחס רוזן, שר המשפטי, יעקב שישום שפיר, היועץ המשפטי לממשלה, צדוק, חיים צדוק, במשרד המשפטים בשנת 50, היה שותף בוועדת חוקה לכל הדיונים, והיה כמובן הוביל בוועדת חוקה את הרעיון שלא תהיה תביעה משטרתית. ממשיכים אחר כך להתגלגל, שמגר בשנת 71 בדוח על הפשע המאורגן, מציע לבטל את התביעה המשטרתית, שפירא, מי שמינה אותו היה אז שר המשפטים, אחר כך שמגר בפסק דין זיגל, 92, גם כן הרעיון של ביטול התביעה המשטרתית, ועדת צדוק, אותו צדוק משנת 50, ממליץ על ביטול התביעה המשטרתית, אותם אנשים מ-48-49 שניסו להוביל את הדגם הזה, עדיין ממשיכים לשמור את הגחלת, ללא הצלחה עד היום. מה שבעיניי אנחנו רואים פה, מה שמעניין זה שיש כאן איזשהו פלורליזם בדגם התביעה בישראל. בצד אחד יש לנו איזושהי פרקדות מדינה, דגם מונוליטי, שמקדש הליך הוגן, שיקול דעת מעין שיפוטי לכל פרטית וכו'. מצד שני יש לנו עדיין תביעה משטרתית, 90% מהתיקים מנוהלים על ידה, שברור שיש כאן איזשהו ניגוד עניינים מובנה ואיזושהי להיטות יתר ש... לא לטובים הספציפיים, אבל להיטות מוסדית בזה שהם יסיימו את התיקים. העניין הזה נשאר. בעצם דגם מנדטורי שקידש סדר חברתי שנשאר עד היום. אני חושב שעמדתי בזמן פחות יותר. תודה.